ראה, ובינתיים על הקו ישראל כהן, פרשן רדיו חרדי, קול ברמה. ישראל, שלום לך. שלום, בוקר טוב, גדי. תחושה שונה הפעם סביב היחסים בין החרדים ליום הזיכרון? כן, תחושה שונה. בוא נתחיל מזה שבמשך שנים הייתה ביקורת מסוימת, אבל דווקא בשנים האחרונות יש איזושהי החיבור של החרדים יותר לישראלים. תראה, בקצוות תמיד היה את נטור הקרטה ולא יודע, תקרא להם הפלג הירושלמי, שעשו אנטי ציונים והם נגד הכל, גם ספירה גם דגל. בקצה השני יש את החרדים המודרניים, נקרא להם החרדים החדשים, החרדים העובדים, שמתגייסים, שחלקם מתגייסים. מתגייסים בדיוק חלקם, ושם יש שינוי משמעותי, הם גם משתתפים ממש בזה. והיה את החיבור, את הציבור החרדי שבאמצע. אני חושב שגם בציבור החרדי שבאמצע, אם בעבר ראינו חלילה, קריאת גלים, או כל מיני דברים כאלה מהסוג הזה, אין, אתה תלך היום בבני ברק, אתה לא תראה, אנשים גם מכבדים את התפירה בצורה פורמלית, בצורה שעומדים ברחוב, ברחובה של עיר, גם אם זה רק בשביל הפרסיה, אבל עדיין הכבוד הזה, הכבוד אל הנופלים. ואני חייב להגיד לך שיש גם שינוי אמיתי יותר, שינוי מעמיק יותר. תראה, אתמול לבד, טקס בעיריית בני ברק, שכבר קיים כמה שנים, אבל אם בעבר זה היה בעיקר כיפות סרוגות שבעבר היו גרים בבני ברק, פתאום יותר שורות של חרדים, יותר תלמידי ישיבות שמגיעים, חלקם רק לראות, לצפות, חלקם גם להשתתף, כמובן כולם עומדים בצפירה, שירת אני מאמין, סיפורי הנופלים, שירת התקווה לסיום, וזה בבני ברק. במקביל בירושלים, עמותה של נצח יהודה, חברי כנסת, גם של הציונות הדתית, אבל גם של ש"ס ויהדות התורה. יהדות התורה לא היו בטקס הזה, דווקא היו בטקס אחר באלעד, אבל אותו דבר, גם בעיר אלעד. יכול להיות שזה הסיפור הזה של שהציבור החרדי הפך להיות יותר אמוני, והציבור הימני הפך להיות יותר מסורתי, ויש פה איזה גוש אחד שלם של סולידריות. יכול להיות שזה הסיפור שנפגעי טרור, יש לא מעט חרדים, הפיגוע השנה שעברה בבני ברק, הפיגוע במוצאי יום עצמאות באלעד, שאותו מחבל מתואב עם גרזן פשוט עשה דברים חמורים, פירק את הגולגלות של האנשים שם. הפיגוע האחרון עכשיו בירושלים, לא של אתמול, שהילדים יעקב ואשר פלי השם יקום דמם. כל זה יוצר חיבור וגיבוש. ואני חייב להגיד לך, גדי, שדווקא על רקע זה, יש איזושהי אכזבה השנה הזאת ספציפית, מההתנהלות שנקרא לזה הממסד הישראלי, או לא יודע איך לכנות אותם, זה המרכז מול, או האליטות, או איך שלא נסתכל על זה. כי אם בשנים האחרונות ראינו את השרים, בזמנו זה היה ליצמן בקריאת גז, אז נכון שהוא לא התגייס, אבל הוא בא, אני אחזר, אמר פרקי תהילים. אני יודע שגולדקנופ השנה רצה לשאת נאום בקריאת גז בבית העלמין הצבאי, מאחד, מפייס, מקלב, שהקרובים שלו הם בני משפחת השכול, שמגיע כל שנה לבית העלמין, חיים ביטון, שר משס, והנה פתאום יש איזשהו משטור של השיח, למי מותר להתאבל, למי אסור, למי מותר להגיע לבתי העלמין, למי אסור, למי יש זכות משתתף בטקסים בבתי העלמין צבאיים, למי זה, וזה קצת חבל, זה קצת חבל, כי זה הזיז אחורה הרבה מאוד אנשים שאני פגשתי והם אמרו לי, בוא, רצינו להיות חלק מזה, אנחנו רוצים, אנחנו עומדים בספירה, אומרים פרקי תהילים, אומרים משניות, והנה באים, כאילו איזה מישהו מעלינו. אמרתי להם, הם לא מעליכם, הם אלו שיחיו לכם אם להתאבל או לא, אנחנו מתאבלים בגלל החיילים הקדושים. אומרים לי, נכון, אבל התחושה היא שכאילו יש איזושהי יד שמכוונת ומרחיקה, ועל זה חבל, חבל מאוד גם. אז אם אני מבין נכון את דבריך, אפשר לומר שבעוד שהחרדים, אני לא מדבר על הפלגים הקיצוניים, אבל באופן כללי, כציבור גדול, החרדים מתקרבים לביחד הישראלי, זרמים חדשים מתוך הביחד הישראלי דוחים אותם יותר. ככה הרגשה? בדיוק, זו הרגשה בשנה הזאת. תראה, אני מקווה שזה רק בשנה הזאת, אני לא, זה על רקע הרפורמה הם אומרים, אז הם אומרים אולי שנה הבאה זה ישתנה, אבל אתה יודע, אגב, זה לא רק את החרדים, כן, זה גם את הימין. הרי מה לחרדים הם אומרים? גולדקנופ לא התגייס לצבא, ומה הם אומרים על פי תפקד?
גדי אייזנקוט, הרמטכ"ל לשעבר, אמר שמי שלא שירת, שלא יבוא לטקסים האלה. כי אני זוכר... אתה רואה היגיון בדבריו? לא, שומר... לא, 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 כי בדיוק להפך, בדיוק להפך. התהליך צריך להתחיל הפוך. ברגע שצעירים חרדים רואים מה היו רואים עכשיו, את גולדקנופ היום עומד בצפירה שם בטקס בבית העלמין מקריית גת, הם היו מרגישים יותר חיבור, היו זה, אולי מישהו שאפילו עובר לו בראש, אני לא מספיק לומד תורה בישיבה, אז היה, נהיה לו איזשהו אפשרות בטח, הוא היה אומר אני דף, אתה לא אומר שזה אחד לאחד, אבל אתה יודע, האווירה הייתה, הייתה יותר חיובית, יותר של כיוון של... והאם זה עשוי חלילה לשנות את המגמה, ואנשים יגידו, אם זה היחס לקהילה שלנו, אז אני לא רוצה להתגייס. התכוונתי להתגייס, לא רוצה. גדי, אני אתמול הייתי בטקס זיכרון בבני ברק, ואמרתי לך, הוא היה מלא יותר בחרדים, וזה נתן לי איזו תחושה שטובה בלב של סולידריות ישראלית. אבל מצד שני, כן שמעתי את הקולות שאתה מדבר עליהם עכשיו, שאומרים, הנה, אנחנו איזה אחד, חסיד גור, שבא אליי שם ואמר, תראה מה זה, הם לא מוכנים לקבל אותנו, הם לא מוכנים, למה אנחנו באים בעצם לטקס הזה, אם הם יורקים עלינו ואומרים לנו, תלכו מפה, תסתלקו מפה, אנחנו לא רוצים שתתאבלו על מתינו. ולא היה לי כל כך מה להגיד לו, אני ניסיתי להגיד לו, אמרתי לו, תשמע, אנחנו לא תלויים בהם, לא הם יקבעו לנו ולא זה, אם אנחנו מרגישים צורך לקבל על החיילים, או אפילו נפגעי פעולות האיבה שרבים מהם, היה שם ילד קטן בן 3, שעשה חלק בטקס בבני ברק, הבן של אבישי יחזקאל, אבא שלו נרצח על ידי המחבל שם בפרדס קאץ לפני שנה. הם יגידו לו אם לבוא לטקס או לא יבוא לטקס, מי אלה שיקבעו, אבל אני מסכים איתך שהתחושה הזאת אמביוולנטית, יותר ויותר חרדים מרגישים, שכאילו ביד ימין אומרים להם, תכבדו את יום הזיכרון, תעבדו בצפירה, שנים כועסים עליהם, והנה כשהם מתחילים להתחבר ולעשות את הדברים האלה, היד השנייה אומרת להם, חבר'ה, לא, לא, אנחנו, לכם מותר, להם מותר להתאבל, לכם אתם תתאבלו רק בצורה שאנחנו נגיד, אבל לא בבתי עלמין, לא בטקסים צבאיים, וזה כואב הדבר הזה, אני מקווה, אתה יודע שזה יעבור. הרגש הזה בהחלט מובן, ואכן זה דבר מצער. ישראל כהן, פרשן קול ברמה, אני מודה לך על הדברים האלה. בבקשה.